ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו את השיעור הזה מקדישים לעילוי נשמת חברנו, שהיה במסירות נפש מגיע לשיעור הזה, גם על כיסא גלגלים, יעקב בן פרלה, רוח השם תנחנה בגן עדן, שממש היה מוסר נפש גם על התורה, גם על העבודה, היה גבאי של בכנסת, במיוחד גמילות חסדים, שהיה לו מסירות נפש להציל חיים ביותו נהג אמבולנס. ממש על שלושת הדברים האלה העולם עומד, ובזה זכה חברנו, רוח השם תנחנה בגן עדן. אנחנו שבוע הבא בעזר השם יתברך, חנוכה. הרמב״ם כותב, מצווה חביבה עד מאוד. יש הרבה הלכות לחנוכה. אבל נתחיל משהו מהפרשה, שמתוך זה נגיע לחנוכה. כל הפרשה של השבוע מתארת את הקשיים של יוסף, של יהודה, של עם ישראל. לא פשוט בכלל, מתחיל במחלוקת שיש לא עלינו בתוך המשפחה. אחר כך שמוכרים את יוסף, שזה עוד יותר מצער. אחר כך יורד יהודה מעת אחיו. והסיפור הלא נעים שקורה שם עם תמר, ואחר כך יוסף יורד מצרימה. אבל כשיוסף יורד למצרים, במקום הכי לא מתאים לו, כתוב, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, ויהי בבית אדוניו המצרי, וירא השם כי השם, כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו. וככה אנחנו קוראים כל הזמן איך הקדוש ברוך הוא נמצא יחד עם יוסף, ולא רק, גם כשזורקים אותו בתוך הבור, אין שר בית הסוהר רואה את כל מאומה בידו באשר אדוני איתו, ואשר הוא עושה אדוני מצליח. איך יכול להיות המציאות הזאת שהשם מצליח אותו, לא רק בתוך מצרים שהיא מלאה בגילולים, אלא גם בבית שר הטבחים. מה זה טבחים? זה לא טבח שטובח תנגולות. זה התליין של מלך מצרים. כן? ועוד בבית הסוהר. איך זה קורה? אז באמת הפרשה מלמדת דבר פלא. בפרשה כתוב שיוסף, כשהוא בבית הסוהר, שואל את סריסי פרו אשר איתו במשמר בית אדוניו למור, מדוע פניכם רעים היום? איך ייתכן שהפנים שלכם זועפים? והם שואלים אותו, יוסף, אתה מבין, אנחנו היינו שרים אצל פרו, ועכשיו זרקו אותנו ושמו אותנו בבור. אתה מבין מה המשמעות? זה פרו יום אחד ירצה יתלה, כמו שקרה בסוף, ירצה יחזיר למלכות, ודאי שפנינו יהיו רעים. אבל יוסף לא מצפה מהם שפניהם יהיו רעים, מצפה מהם שפניהם תהיינה טובות, שהם במציאות שבה הם נמצאים יודו להשם שהם נושמים ושהם חיים. שהם כל יום, זה מה שהוא מצפה מהם. הוא, משה, הוא יוסף נמצא בכל המציאות שלו, היה יכול להיות בדיכאון הכי גדול, בעצבות הכי גדולה, בייאוש הכי גדול, בקנאה, בכל הרבה דברים יכולים להיות לו. בכעס על האחים שלו, אולי בכעס על אבא שלו ששלח אותו. יש לו רשימה שלמה של תלונות שהוא יכול להתלונן. אבל במקום זה יוסף בוחר לשמוח ולהאיר פנים, ולא עוד, אלא לגרום לשר המשקים ושר האופים לשמוח. וישאל אותם, למה פניכם רעים? בגלל החלום אני אפתור לכם אותו, כדי שלא יהיה לכם פניכם רעים. כדי שאני אעשה לכם פנים טובות, וזה גם בהמשך, כאשר יוסף פוגש את האחים שלו, הוא אומר להם, אל תעצבו. הוא רואה אותם עצובים, הוא משמח אותם, הוא אומר להם, אל תעצבו, ואל יחר בעיניכם, כי מחרתם אותי הנה. למה? כי למחיה השלחה אני אלוהים לפניכם. הוא גורם לאחים שלו לא להתעצב. במצב הכל כך מורכב הזה, שפתאום הם מגלים שהם מכרו את אח שלהם ואני אהיה המלך כמו שהוא חלם.
איך עשינו דבר כזה? אל תעצבו. וככה כך שכשיעקב אבינו הולך לבית עולמו, אז הוא מנחם אותם. הוא אומר, ואתה אל תיראו, אנוכי אכלכל אתכם ואת אפיכם, וינחם אותם, וידבר על ליבם. הוא במציאות הזאת, הוא עוד מנחם אותם. הוא גורם להם לא להתעצב, הוא מנחם אותם כמו שעשה לשר המשקים ולשר... מהמציאות הזאת, השם עמו. מהמציאות הזה, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח. ואת המציאות הזאת אנחנו צריכים לרכוש לעצמנו, שזה דבר שצריך הרבה הרבה עבודה. מי שרכש את המציאות הזאת, זה מתתיהו ובניו. איך אנחנו יודעים? אני אגיד לכם שכשאני למדתי קצת את הסיפור של מתתיהו ובניו, גיליתי שזה בכלל לא פשוט. כשאתה שומע את הסיפור בגן פעם ראשונה, אתה שומע, היו יוונים, היה מתתיהו ובניו, מלחמה, ניצח אותם, שלום. והנה חנוכה, וכל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. אבל כשאתה קורא את הסיפור בחז"ל, מסתפר שזה הרבה הרבה יותר מורכב. וההלכה אומרת, אני זוכר שהרב עליו שלום היה מדגיש את זה, מתוך הרמב״ם, כותב הרמב״ם, מצוות נר חנוכה, מצווה חביבה היא מעד מאוד, וצריך אדם להיזהר בה כדי להודיע הנס ולהוסיף בשבח האל והודיה לו על הניסים שעשה לנו. זאת אומרת, אדם צריך לספר לילדים שלו, לעצמו, לבני משפחתו, לכל אחד, את הניסים שהשם עשה לנו. אז אם כן, אנחנו קצת ננסה היום להוסיף בשבח האל והודיה לו על הניסים שעשה לנו, ולהזכיר כמה דברים. דבר אחד, כתוב שמלכות פרס בפני הבית 34 שנה. הפרסים הרי הקימו, התחילו את הבית, קורש, אחר כך דריווש, נכון? כמה זמן הם שלטו בפני בית שני? לא הרבה. 34 שנים. אחרי 34 שנים מקורש, קורש זאת אומרת, עוד לפני אחשוורוש, כן? משם מתחיל למנות 34 שנים, אחרי זה מלכות יוון. מלכות יוון כמה זמן שלטה? אנחנו חושבים יום-יומיים, 180 שנה. 180 שנה עד שמתתיהו ובניו מצליחים להכניע את מלכות יוון. זה 180 שנה של, אמנם מתחילים באלכסנדר המוקדון, שהוא היה טוב, וכמו שכולנו מכירים את הסיפור, שהוא משתחווה לפני, שמעון הצדיק, אבל שנתיים אחר כך, בא גס קלאס, גס קלגס, תכף נדבר עליו, והוא כבר מתעתד להציב צלם בהיכל. שנתיים אחרי אלכסנדר, יכול להיות שכבר בפטירת אלכסנדר, כבר התחילו היורשים שלו כבר לנסות להפר את המסורת שלו, אבל שנתיים אחרי אלכסנדר, עוד בימי שמעון הצדיק, תכף נקרא לכם את הגמרא, מה שהגמרא מספרת על הדבר הזה, זה דבר פלא. וכך אומרת הגמרא, מעשה בשמעון הצדיק, ששמע בת קול מבית קודשי הקודשים, שהוא אומר, בתילת אבידתא, דאמר שנאה להיתאה לחלה, ונהרג גס קלגס ובטלו גזרותיו, וכתבו אותה שעה וכיוונוה. זאת אומרת, הוא נמצא בהיכל, לא בקודש הקודשים, הוא שומע מבין קודשי הקודשים, הוא שומע מבין קודשי הקודשים, שבטלה אבידתא, זאת אומרת, היה אחד, קראו לו גס קלגס, או גייס של קלגס, ככה מופיע בירושלמי, כן? הוא גייס הרבה צבא, והוא תכנן לבוא להיכל ולהציב צלם בהיכל. הוא בטלו גזרותיו, למה? כיוון שהוא מת. והכלל היה אצל היוונים, שאם מישהו גוזר גזרה והוא מת, אחד מגוזרי הגזרה מת לא עליכם,
מתבטלת אותה גזרה, כי הם מבינים בזה שמשמיים לא רוצים את הגזרה, ולכן הוא הלך לבית עולמו. נהרג קלגס ובטלו גזרותיו, שומע, למרות שבזמן בית שני לא הייתה כבר נבואה, אבל כיוונו אותה שעה שהוא שמע, ובאמת באותה שעה נהרג גס קלגס ובטלו גזרותיו, וכך כתוב במגילת תענית, למה אמרתי לכם שזה לא היה בקודש הקודשים, כי במגילת תענית כתוב שזה היה ב-22 לחודש שבט. הסיפור הוא כזה, ששלח גס קלגס את הצלם לעמידו בהיכל, ובא השמועה לירושלים, אמר להם שמעון הצדיק, עשו מורדכם בשמחה, שאין דבר מכל הדברים ששמעתם, מי ששיכן שמו בבית הזה, ועשה ניסים לאבותינו בכל דור ודור, כן יעשה לנו ניסים בזמן הזה. כך אומר להם שמעון הצדיק. והם הגיעו עם הצלם, וראה אותם ממשמשים ובאים, אמר להם, צאו וקדמו לפניכם. לפניהם, בואו, תלכו לפייס אותם, שאולי ישכנעו אותם לא להציב את הצלם. יצאו מלאכים, שליחים, לקדם את פני השליח, אחד לאקו, אחד לצור, אחד לצידון, אחד לכזיב. וכשנודע הדבר, יצאו מלפניו כל גדולי ירושלים, אמרו לו, נמות ולא תהיה כזאת. אנחנו מוכנים לסור נפש, שלא תעמיד צלם בהיכל. היו צועקים ומתחננים לשליח. אמר להם השליח של גס קלגס, עד שאתם צועקים ומתחננים לי, צעקו ותחננו לאלוהיכם שבשמיים. מה אתם מבקשים ממני? אני השליח של, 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 של הקיסר החדש. כיוון שהגיע לקרחים, הגיע לכיוון הרי המרכז, ראה בני אדם שמקדמים אותו מכל כרח וכך, אומרים לו, אל תשים צלם בהיכל. כאילו כל העם מתעורר. מתעורר ומבקש, אל תשימו צלם בהיכל. נכנס לקרחים, ראה בני אדם שהם מוטלים בשווקים על השק ועל האפר. אנשים לבשו שק ואפר כדי שלא ישימו צלם בהיכל. לא הגיע לאנטיפרס, אנטיפרס זה ראש העין, כן? עד שבא איגרת שנהרג גס קלגס, מיד נטל את הצלם ונתנו לישראל וגררו אותו, וזה הסיפור של הנס שקרה בימי, שוב, שמעון הצדיק. זאת אומרת, תחילת ימיו של שמעון הצדיק זה אלכסנדר מוקדון, שהוא נזהר בבית המקדש ולא מחריב אותו, וסוף ימיו של שמעון הצדיק זה הסיפור הזה שגס קלגס שניסה להעמיד צלם בהיכל. זה סיפור אחד. צריך לזכור ששמעון הצדיק שימש במקדש 40 שנה. אחריו כתוב היה מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. יוחנן כהן גדול שימש במקדש 80 שנה. כן? מתתיהו היה הבן שלו. וגם עליו סיפור יש. זה היה כבר ביום כיפור. אומרת הגמרא, יוחנן כהן גדול שמע בת קול מבית קודשי הקודשים. שהוא אומר, ניצחו טליה ואז לו לאג חקרבה באנטיוכיה. פירוש, הלכו פרחי הכהונה, בני בית חשמונאי להילחם עם היוונים, כך מסביר רשי, לפני יום הכיפורים, ונלחמו ביום כיפור. והוא יוחנן כהן גדול נכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים. ועומד מול השכינה. וראיתי, נכון? כמו שאומר ישמעאל כהן גדול כמה דורות אחר כך. הוא עומד מול השכינה ואומרת לו השכינה, דע לך, הם ניצחו. יוצא יוחנן כהן גדול החוצה, אומר להורים שלהם, בטח היו מודאגים, הילדים שלכם ניצחו. ביום כיפור מלחמה. ואחרי זמן שהם חוזרים, כי זה רחוק מאנטיוכיה, אומרים להם, ביום כיפור הייתה מלחמה, וניצחנו. איזה שעה ניצחתם? אומרים להם את השעה, כיוונו אותה שעה, זה בדיוק השעה ששמע יוחנן כהן גדול שבני חשמונאי ניצחו את היוונים. שוב, זה עדיין לפני מתתיהו. זה עוד לפני מתתיהו. זה הזמן שהיוונים, כמו שקראנו מקודם, מלכות יוון בפני הבית 180 שנה, תחילתה אמנם הייתה בעדינות, ניסו בהתחלה, כמו שהיינו בימי יוחנן שמעון הצדיק, ולא הצליחו, בימי יוחנן כהן גדול הם מנסים, ועדיין הם נלחמים, והם מנצחים,
אבל בסוף ימיו של יוחנן כהן גדול, הם כבר לא מצליחים, והם משתלטים על ירושלים, המציאות שם הייתה מציאות מאוד לא נעימה. חכמנו אמרו שאחרי שמלכות חשמונאי מנצחת את יוון, כן, הם שולטים יותר מ-200 שנה. כך אומר הרמב״ם, עד שירחם עליהם אלוהי אבותם והושיעם מידם והצילם וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום את היוונים והושיעו ישראל מידם והעמידו מלך מן הכהנים וחזרה מלכות לישראל יתר ה-200 שנה עד החורבן השני. מה זה יתר ה-200 שנה? איך היה יתר ה-200 שנה? אז הגמרא אומרת, מלכות חשמונאי בפני הבית 103 שנה, מלכות בית הורדוס, זאת אומרת הוא וכל צאצאיו 103 שנה, ביחד כמה? 206, נכון? 103 ו-103. מקשה הגמרא ואומרת, רגע, איך אתה אומר 206 שנים מלכות בית חשמונאי? הרי הגמרא אומרת שכשחלה רבי שמואל ברבי יוסי, אמר להם שמלכות הרשעה, הכוונה מלכות רומא, שלטה בבית המקדש 180 שנה. אז הוא אמר להם, נכון שלטו 180 שנה, אבל שלטו מרחוק. זאת אומרת, היה המלך בעם ישראל, והיה מלכות רומא מרחוק, מנסה להתערב, כן? בהתחלה התערבות קלה, לאט לאט הכבידו את ידם, ובסוף החריבו את הבית. 180 שנה, זאת אומרת, רק סך הכל 26 שנים בלבד הייתה מלכות שלא הכבידה את ידה. על זה אנחנו חוגגים עד היום את חנוכה. תגיד, על זה כמה זמן? 26 שנה, וגם הם, תכף נראה, לא היה כל כך בקלות. אבל זה מה שלמדנו מקודם. למדנו מקודם מיוסף הצדיק, שיוסף הצדיק בזכות היכולת שלו להסתכל על, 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 על הנשע הקדוש ברוך הוא עושה לו בתוך הבור, בתוך מצרים. הוא לא מסתכל על זה שאחים מכרו אותו, זה שאבא שלו שלח אותו, על זה שהשליחו אותו בחינם אל הבור. הוא מסתכל על זה שהשם איתו, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא מוד. משפיע לו חסדים, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח. אותו דבר היה באותו דור. בזכות אותה עין טובה מיוחדת, שבזכותה הם עושים חג, ומודים להשם, למרות שהמציאות היא לא מציאות קלה בכלל. כי גם אחרי שיהודה המכבי מתאר את בית המקדש, וקורא הנס עם פח השמן, אחרי זה יש קרבות ויהודה נהרג. הדברים הם לא פשוטים. ויש מעשה, אקרא לכם אותו עכשיו, שהוא היה בזמן בית שני, היה לו יום טוב, היה יום טוב שנקרא עוד חג מיוחד, קראו לו יום ניקנור. מה קרה שם? כתוב בספר מכבים ששנתיים אחרי שיהודה כובש את ירושלים ומטהר את המקדש כמו שאתם מבינים, הרי היוונים לא הרסו את בית מקדש. הם רק טימאו את השמנים, הכותלים נשארו, הבבלים החריבו, הרומאים החריבו. אלכסנדר תכנן להחריב, אבל לא החריב בסוף. אלא שבאו אחריו אנטיוכוס וכל חבריו, רק טימאו את המקדש ולא הרסו אותו. כשנכנסו בית חשמונאי, הם רק פירקו את המזבח, היחידי שפירקו אותו. האמת שלא היו צריכים לפרק אותו, כי מצד הדין הוא לא נטמע. כל מה שמחובר לקרקע לא נטמע. וזה אפשר להשתמש בו. כן? כתוב, נניח עם גוי, משתחווה לשמש. אז הוא הפכת לאליל, אז עשו ליהנות מהשמש. אם הוא משתחווה לירח, לא נענה מהירח, אם משתחווה להר, אסור בהר הזה לבנות בית. הגמרא אומרת,
על ההרים אלוהיהם ולא ההרים אלוהיהם. אם על ההר יש איזה פסל, אסור לך לנות ממנו. אבל אם ההר הוא הפסל, מותר לך לנות ממנו. ולכן, במקרה שלנו, מכיוון שהמקדש מחובר לה, אז זה לא נאסר. וגם המזבח לא נאסר. אז למה פירקו אותו וחנכו אותו ועשו חנוכת המזבח? מכיוון שהקריבו עליו עבודה זרה, אמרו, זה לא כבוד. לכן פירקו אותו וגנזו את האבנים שלו בבית המקדש. היה מקום מיוחד לבית המקדש, ששם היו גנוזות אבני המזבח. לכן אנחנו אומרים בשיר מאוסור, חנוכת המזבח. למה חנוכת המזבח? כי זה פירקו והחריבו. החריבו ופירקו ובנו מחדש. אבל את השאר לא בנו מחדש, לכן אין צורך לחנוך. כן? לכן אנחנו אומרים חנוכת המזבח. ובכן, לכל מקרה, הם מתארים את בית המקדש, והיה מלך אחד, קראו לו דימיטריוס, מלך יווני, הוא רואה שיהודה מנצח, אומר, אני אנצח אותו. והוא שולח שר צבא שקוראים לו ניקנור. וניקנור מצליח לארגן צבא אדיר של עשרות אלפי לוחמים. עשרות אלפי לוחמים, ושם מתחיל, אומרים ליהודה, המלך ניצחת 1,000, 2,000, 5,000, 10,000. פה כל צבא סוריה מגיע, יחד עם צבא ניקנור, שמגיע מיוון. בקיצור, צבא אדיר עולה על ירושלים, והם רוצים להשמיד את ירושלים, וכתוב בגמרא, כך אומרת הגמרא, תניא, ניקנור, אחד מפרחי יוונים היה, ובכל יום ויום היה מניף ידו על ירודה בירושלים ואומר, מתי תיפול בידי והרמסנה. הוא חולם להחריב את בית המקדש. זה החלום שלו. וכשגברו בית חשמונאי וניצחום, קיצצו בהונות ידיו ורגליו ותלאום בשערי ירושלים, אמרו, פה שהיה מדבר בגאווה, וידיים שהיו מניפות על יהודה בירושלים, תעשה בהם נקמה. ככה. וכך גם מובא בגמרא בירושלמי. שכשהיה הקרב עם ניקנור, הם הבינו שכל הצבא שלו הוא למעשה צבא של שכירים. הרי בדור ההוא כבר של ניקנור, אנשים הבינו, היוונים מדברים גבוהה גבוהה, דמוקרטיה וכו', אבל הם היו משעבדים את כל מי שהיה תחת ידם. אז הסחירים שהיה הצבא שלהם כבר היו קץ לנפשם בהם. ובספרי החיצונים כתוב שבצבא ניקנור היו הרבה מאוד יהודים. ולא רק שהיו שם יהודים, היו יהודים שכבר התחילו להתעורר בתשובה. ראו את יהודה, ראו את הנס, נעשה שם הנס, כבר התחילו להתחזק. והם באו לניקנור ואמרו לניקנור, תשמע, נכון אנחנו חיילים שלך ונכון אנחנו נלחמים במתתיהו בניו, אבל שמע, שבת, אם אפשר, תן לנו קצת יום מנוחה. אמר, מה שיגרון הזה שבת? מה אתם, הדתה וזה, נכנס לכם שיגרון בראש? אמרו לו, תשמע, אנחנו רוצים קצת, זה הדת שלנו, מה אכפת לך? פולקלור כזה. הוא, ניקנור התעצבן, ואמר, אין דבר כזה. וכשהתחילה המלחמה, אז כתוב שהולך יהודה וחייליו, והם, אומר הירושלמי, הולכים רק על הראש של ניקנור. הם נכנסים בתוך הצבא, מצליחים לפרוץ בתוכו דרך, יקרא לכם את הירושלמי, ויצא אליו אחד משל בית חשמונאי, והיה הורג בחילותיו עד שהגיע לקרובין שלו. וכיוון שהגיע לקרובין שלו, קטע את ידו וחתך את ראשו של ניקנור, ותחב אותם בעץ וכתב והניף אותם למעלה. וכל הצבא רואה, הנה הראש של ניקנור על קרש. התפרק הצבא, דמורה מה שקוראים היום, מלחמה, תודעתית. שברו להם את המורל. שברו להם את הרוח. הנה הרגו את ניקנור, אין מי שישלם לכם יותר. וכולם התחילו לברוח. ובשעה שהם מתחילים לברוח, כותב בספר המכבים, וירא העם כי נפל שר צבאם, וישליחו את הנשק וינוסו, וירדוף יהודה אחריהם דרך יום אחד מחדשה, מחרשה ועד גזר,
ויריעו בחצוצרות אחריהם לתת אות לבני ישראל, ויצאו מכל חוות הארץ יהודה מסביב ויפלו עליהם. זאת אומרת, כל אותם אלה שהיו בתוך המערות, שלא היו בצבא, הרי הצבא של יהודה היה צבא קטן, זאת אומרת, הרב היה מזכיר, 13 אנשים ככה הם התחילו. אחר כך היה טיפה יותר, אבל עדיין היה צבא קטן. אבל ברגע שהם, העם רואה שיהודה מנצח וממשיך לנצח, יוצאים העם מכל החוות שלהם, ויפלו עליהם ויפנות אויב לקראתם, ויפלו כולם בחרב עד לא נשאר שריד ופליט. לא נשאר מניקנור ומכל צבאו שריד ופליט. השמידו אותם לגמרי. לא השאירו בהם שריד ופליט. ממש כאילו הרמלקים. ויחרטו את ראש ניקנור ואת ידו הימנית אשר נשא בגאון לבבו, ויוקיעו בירושלים ותחי רוח העם, ויחוגו את האוהם הוא בשמחה רבה, ויצבו לחגוג את יום ה-13 לחודש אדר מימים ימימה, כך היה, כך כתוב מופיע במגילת תענית, וככה נשאר. נשאר עד מתי? עד שנחרב הבית, ואז הגמרא אומרת, בטלה מגילת תענית, זאת אומרת, כל הימים האלה שבהם נאמר לא למספד ולא לטענות בהם, בטלו. למה אני מספר את הסיפור הזה? כדי להבהיר שגם אחרי הניצחון של יהודה, עוד היה עליו איום גדול. כמו האיום הזה למשל. לקח זמן גם אחרי נס חנוכה, גם אחרי נס פך השמן, גם אחרי הכל, עוד יש תהליך. מה הפלא הגדול? הפלא הגדול שכתוב על המנורה, על אור המנורה, הרוצה להחכים, ידרים, למה? שערי מנורה בדרום. מה הפירוש? אז המנורה בדרום, אז אני מתפלל עכשיו לכיוון קצת דרום, אז אני כבר יחכים. למה אני יחכים? ההשפעה של המנורה היא השפעה כל כך גדולה, עד כדי כך שהיא מצליחה להשפיע על כל העם, שמצליח להדיק יהודה את המנורה בבית המקדש, גם החיילים של ניקנור נשבר ליבם, מתהפך ליבם כבר. גם אלה שבתוך המערות מפחדים, גם הם כבר מקבלים פתאום גבורה באומץ. גם אלה שמפחדים, זאת אומרת, השפעת המנורה היא, הרב תמיד היה מספר את הסיפור על צבא טיטוס, שטיטוס נכנס למקדש בחורבן הבית, זאת אומרת, 200 שנה אחר כך, אז היה שם יהודי אחד, שנכנס לקודש הקודש, לבית, לקודש, כדי להוציא את המנורה. טיטוס פחד להיכנס. טיטוס אומר, מי שיכנס, משהו לוקח, שלום, הסיפור מפורסם. ופעם שלנו נכנס, ולוקח את המנורה, טיטוס רואה את המנורה, אומר, לא מתאים זה בשבילי. וזה המנורה שאתם רואים, בשם, לא רואים ברוך השם, אבל יש בשער טיטוס. שהם הולכים עם המנורה חזרה לכיוון רומא. אז למעשה הייתה הבטחה שזה יגיע לאותו יהודי שהוציא אותם. אומר לו, טיטוס, טוב, תיכנס עכשיו פעם שנייה ותיקח. ואותו אחד לא מסכים להיכנס. והוא לא מסכים להיכנס פנימה. ואומר לו, טיטוס, תשמע, תיכנס, אני אתן לך מכס, אתן לך כסף, אתן לך זה, אתן... לא, הוא לא מסכים. אמר לו, לא תיכנס, אני אשים אותך בגלגל של חרשים. מה זה גלגל של חרשים? השם ירחם. זה גלגל שכמו גלגל גדול, שקושרים עליו את הבן אדם ומסובבים אותו על הגלגל, ומתחת עם אש וסכינים וכל מיני, כל סיבוב, השם ירחם, איזה כאבים יש לו. וכל סיבוב שמסובב הגלגל הזה, הוא אומר, אוי לי שהכעסתי את בורי. אז הרב היה שואל, איך ייתכן? הוא בהתחלה נכנס לקודש, לא בעזות פנים. אחר כך פתאום, לא אוי לי מהסכינים, אוי לי מהאש, אוי לי שהכעסתי את בורי. הוא אומר, הרב, זה הכוח של המנורה. לפני כן לא נגע במנורה, לא השפיע עליו, היה אז פנים, גס רוח. נגע במנורה, התהפך. זה הכוח של אור המנורה. הכוח של אור המנורה הוא כוח עצום. וכוח עצום, וגם האדם כזה גס הוא אותו דבר פה. אחרי שיהודה מדליק את המנורה, גם כל היהודים שכבר בגדו בעמם, והלכו, התגייסו לצבא ניקנור, מתייבנים, מתהפכים. מתהפכים, מתהפך רוחם, מתהפך ליבם, מתהפך. אז נכון, זה לוקח תהליך, לוקח זמן, אבל הדבר הזה הוא דבר מאוד פלא. הזכרתי פעם דבר מעניין ששמעתי מפי המחותן שלי, הרב גרינברג. הוא הסביר פעם איך ייתכן שהאור של המנורה או האור של נרות חנוכה הוא כל כך משמעותי, כתוב הרוצה
מי שרוצה שהבנים שלו יהיו תלמידי חכמים, ייזהר בנרות. הרגיל בנר, אבל הבנים תלמידי חכמים. תדליק נרות שבת כמו שצריך בידור, יהיה לך השפעה על הילדים שלך. תדליק נרות חנוכה בידור, תראה ברכה בילדים. למה? כמו המנורה. כמו שהמנורה משפיעה חוכמה, כך גם כן הנרות של שבת ושל חנוכה שלך משפיעים חוכמה לילדים שלך. איך לומדים את זה? אז כתוב, יש במדרש, מסביר את זה השפת אמת, הוא אומר שהמנורה, כתוב שאל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, לכאורה, מה הכוונה אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות? אז הוא כותב ואומר, שכשמשה רבנו עשה את המנורה, אז כתוב, כאשר ראה השם את משה, כן עשה את המנורה, הוא ראה המנורה של מעלה, וכאשר ראה השם את משה בהר, כן הוא עושה את המנורה של מטה. זאת אומרת, יש מנורה של מעלה, יש מנורה של מטה. אז הוא אומר, השפת אמת, אל מול פני המנורה של מעלה, יאירו שבעת הנרות של מטה. ואיך זה מדויק? מי שמסתכל בפסוק, כתוב שם בבעלותך, דבר אל אהרון ואמרת עליו, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. אז הוא אומר, כל פעם שכתוב מנורה של מעלה, זה כתוב מנורה עם וו, מנורה של מטה כתוב מנורה בלי וו. כשאתה אומר, אל מול פני המנורה, זה מנורה של מעלה, זה כתוב עם וו. ויעז כן אהרון אל מול פני המנורה, אלה נרותיה, גם כתוב עם וו. ובהמשך, וזה מעשה המנורה מקשה זהב, אדיר אחד פרחה מקשי, זה מנורה של מטה, נכון? אז פה כתוב מנורה בלי וו. כמראה אשר הראה השם את משה, כנעשה את המנורה של מטה. זה גם כתוב לי וו. זה ממש פלא לראות את זה, שכשמדברים על מנורה של מעלה זה מנורה עם וו, ומנורה של מטה זה כתוב מנורה בלי וו. למה? מכיוון שהמנורה של מטה היא כנגד מנורה של מעלה. והמנורות שאנחנו מדליקים בבית, הן כנגד המנורות של המנורה, למרות שהמנורה לא קיימת. לכן זה משפיע חוכמה. והרוצה, הרגיל בנר, הב ילן בנים תמידי חכמים. מי שזהיר בנר חנוכה ובנר שבת, ככה מסביר שם הרש"י, זוכה לבנים תלמידי חכמים, יש איזו זכות גדולה. אז דיברנו על זה בשבוע שעבר, וזה מהמקור הזה. אז אם כן, הבנו מה הכוח הפלאי של הדלקת הנרות, איזה מהפכה חולל יהודה בנשמות של עם ישראל, כשהוא מדליק את המנורה, שזה משפיע חוכמה לכל עם ישראל, משפיע תשובה לכל עם ישראל. איזה דבר פלא. תגידו את האמת, לא מתחשק לכם עכשיו שידיקו מנורה בבית המקדש. ידיקו את המנורה, פתאום אתם רואים איזה גל של תשובה בעם ישראל, גל של אהבה, גל של אור, גל של התלהבות, גל של שמחה גדולה בעם ישראל. אם זה הצליח לשבור את הקליפות בימי המתייבנים, בזמן ההוא שהעולם היה מלא אלילות, כל שכן בדור שלנו, שהדור שלנו זה דור שכבר מי אין עבודה זרה, ואם נשאר זה רק מעשה אבותיהם בידיהם. כוח הקליפה טש בעולם כבר, כמה כבר קליפות יש, כל הקליפות אתה כבר רואה, כולן משרפות אחת אחרי השנייה. איפה יוון, איפה רומא, איפה האלילים שלהם, איפה כל השטויות האלה, כבר פסו ועברו מן העולם, לא קיימים יותר. לא קיימים, אז בדור ההוא איזה אלילות גסה הייתה שם, איזה רשעה, תמיד הרב מזכיר, כתוב שהיוונים טימאו את השמנים. איך טימאו את השמנים? הוא אומר, יוונים היו אינטליגנטים, דמוקרטים, נכון? אז הוא אומר תוספות, שהיוונים היו הולכים עם קרקפות של בני אדם, כמו האינדיאנים היו הנבערים, כן? היו הולכים עם ראשים שתלויים על ה... על הבתים שלהם. אדם רג מישהו, לוקח את הראש שלו, תולה אותו ב... אומר, ככה היו הולכים היוונים. היו לוקחים את הגולגלות של אלה שהם הרגו אותם, והולכים איתם. כן? ולכן, עם זה הם טימאו את השמנים. אומר, זה חיות. חיות הם היו. זה הטיפוסים. איפה הם? איפה יש דבר כזה בעולם? אנחנו יודעים שהיה בדורות קודמים. אבל כל האכזריות והגסות והטומאה הזאת, כל הדבר הזה, ברוך השם, עבר מאיתנו, וזה בזכות אותה הערה שהתחיל אותה יהודה עם הנרות במקדש, שזה
על זה נאמר, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. האור הזה דחה הרבה חושך בעולם, וכל פעם שאנחנו מדליקים נרות חנוכה, אדם לא יודע מה הוא עושה. אדם מדליק נרות חנוכה, חושב, הדלקתי נר חצי שעה, למטה מעשרה טפחים בחוץ, מצד שמאל, או בפנים מצד שמאל, הוא לא יודע כמה חושך הוא דוחה מן העולם. כמה רשעה הוא דוחה מן העולם. זה לא יאומן הדבר הזה. הגמרא אומרת, עד דקליה רגלת תרמודאי. תרמודאי, הגמרא אומרת, אלה האומות, האומה הכי רשעה, הכי קשה. הכי קשה, הכי קשה. והגמרא אומרת, עד שהם קלים מדליקים את הנרות, כי זה נר שאור שמקלה אותם. ובכל מקרה, נחזור לענייננו עכשיו, הסיפור שלנו בא לומר שהמיוחד היה שאצל יהודה, שהוא היה יודע להודות לקדוש ברוך הוא, גם במציאות שבה חלילה לא כל כך פשוט. אחד הדברים שמסופר, הגמרא אומרת, שכשמתתיהו בניו מחדשים את המקדש, אז היה נס כמובן בשמן. כולם ידוע. הגמרא אומרת בשמן נעשה נס, אבל במנורה עצמה לא נעשה נס. למה? שבשעה שהם רצו להקים את המנורה, אז כתוב שהיו לקחו שיפודים של ברזל, וחיפום בבעץ, העשירו הסאום של כסף, חזרו והעשירו הסאום של זהב. פירוש, שכאשר יהודה נכנס לבית המקדש, כן, לא היה להם אפשרות לעשות מנורה. לא היה. המנורה הייתה טמאה, או שהם שדדו אותה. הם עושים מנורה מברזל, וציפו אותה בבעץ, בעץ זה בדיל, כדי שיראה יפה, כן? חיפו אותה בבעץ, העשירו, החליפו את המנורה, עשו אותה מכסף. חזרו והעשירו, עשו את המנורה מזהב. יכולים מתתיהו, יהודה ובניו, לבוא ולומר, זה לא יפה, זה לא מכובד. במקום לשמוח, לבכות. ראיתי כתוב באחד הספרים, למה תקנו הלל והודעה בחנוכה? כי מתתיהו, יהודה, בניו, כל אלה, במקום לבכות בכו, במקום לבכות שמחו, במקום להצטער הודו לקדוש ברוך הוא. הם הצליחו להפוך את המציאות מחושך לאור, גם בתוך הנפשות שלהם, גם בתוך הנפשות של עם ישראל, הצליחו להפוך אותם מתייוונים ליהודים, מכיוון שהם הצליחו, למרות שהמנורה עשויה מברזל, ולמרות שהיא צבועה בבדיל, ולמרות שאין להם מנורה מזהב, לא לבכות, הרי בתחילת הבית השני כל אחד יודע, שכשהקימו את הבית השני, הזקנים שראו את הבית, אמרו, זה הבית זה, איך הפסוק אומר, הלא כמוהו, כעין בעיניכם. ראו את זה, אמרו, מה, זה בית מקדש, אנחנו זוכרים את הבית הראשון, איזה יופי היה, זלזלו, מהזלזול הזה בהמן. אלה, יהודה, נכנסים למקדש, רואים מנורה מברזל, שמחים, לא מזלזלים. אומרים, נכון למנורה מברזל, יש נס בשמן, נשמח. יש נרות דולקים, נשמח. ניצחנו, ניצחון אחד. נכון שהמלחמה לא נגמרה, נכון שדימיטריוס נמצא, נכון שניקנור נמצא, נכון שקורה מה שקורה. אבל ניצחנו על כל דבר, תודה רבה, דיינו. וזו זכות גדולה שאנחנו למדים מהם, בזכות זה אנחנו גם כן הופכים את חנוכה לחג של שמחה. הדבר הזה רמוז בכמה דברים. אנחנו אומרים את המזמור של חנוכה, המזמור שיר חנוכת הבית לדוד. המזמור הזה, יש עליו קצת בעיה. כמה בעיות? מה הבעיה שלו? מי ששם לב המזמור הזה, מה כתוב שם?
צרות ובעיות. אתה היית מצפה, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, מה היה כתוב שם? שמחה, תזמורת לנגינה, מזמור תודה, הריעו להשם כל הארץ. מה כתוב שם? או ממך השם כדליתני, ולא שמחת אויבי לי. השם אלוהי, שיבעתי אליך ותרפאני. השם, העלית מן שאול נפשי, חייתני מירדי... מה ירדי בור? מה שאול? מה רפואה? מה אויבי לי? מה דליתני? אתה מדבר עכשיו על מציאות, אבל זו הייתה המציאות. זו הייתה המציאות. הם קמו מהשאול. שיבעתי אליך ותרפאני, זו הייתה המציאות. הם הצליחו לקום מתוך האפלה, מתוך החושך, מתוך המקומות הנמוכים ביותר. ממש כמו דוד, גם דוד ככה היה. דוד, הגמרא אומרת, לא היה לו יום אחד נחת. לא היה לו יום אחד נולד, גירשו אותו. היה ילד, האחים שלו רבים איתו. התחתן, החותן שלו רב איתו. יהיה המלך, הבן שלו מורד בו. כל החיים שלו, בר מינה. ואף על פי כל הסף, כל מה שהוא כותב זה תהילים של שמחה. למרות כל המציאות. ולא רק, אלא דווקא מתוך המציאות הזאת, הוא מכין את בית המקדש. למה נקרא המקדש על שמו? למה נאמר חנוכת הבית לדוד? הרי דוד למלך לא היה בחנוכת הבית. מי שאז השלמה, מכיוון שמסר את נפשו על המקדש, נקרא על שמו. גם אנחנו בדורנו. יש אנשים בדורנו, מוסרים את נפשם על המקדש. עוד לא נבנה, כשיבנה יקראו אותו על שמם. מי שמתאמץ, מי שחושב, מי שמעורר את עם ישראל על ירושלים, על בניין ירושלים, מעורר אותם על כמיהה למקדש, ייבנה המקדש, יקראו אותו על שמו. לכן קראו אותם על שמו. למה? כי דוד עם כל המצוקה שלו, הוא שר להשם יתברך. הוא שר ומתפלל לקדוש. לכן אומרים את המזמור הזה, מזמור שיר חנוכת בית לדוד. כתוב, בן ישחי כותב, גאון עזון ותפארתנו, בהלכות חנוכה שלו כותב, יש סגולה לשמירה. לומר כל לילה אחרי הדלקת נר חנוכה, 7 פעמים, וינוע ויושב בסתר. כן? ככה כותב הבן ישחי. בדרך הייתי כותב את זה גם הבעל שם, אתה מביא את זה, שזה סגולה, והרב עליו השלום ככה היה נוהג, כשהיה לו זמן, זאת אומרת, זה להגיד 7 פעמים, יושב בסתר, לוקח זמן. למה אומרים את המזמור הזה, יושב בסתר? מלא מזמור שיהיה חנוכת הבית לדוד, זה מובן, חנוכת המזבח, חנכו, מובן. למה אתה אומר יושב בסתר? איזה עניין יש בו במיוחד, שבמזמור הזה, גם אנחנו אומרים, גמרא אומרת שהוא שיר של פגעים ושיר של נגעים. זאת אומרת, לא עלינו, אם באים לאדם פגעים או באים לאדם נגעים, אומר את המזמור הזה והוא ניצל, כן? אז למה אומרים אותו? מה הטעם שאומרים אותו? יש גמרא במסכת שבועות שאומרת שכשרוצים להרחיב את ירושלים, להרחיב את גבולות הקדושה, להרחיב את העזרה או להרחיב את ירושלים, כן? אין מוסיפים על העיר, אלא במלך ונביא והורים ותומים וכו', ובשתי תודות ובשיר. תנו רבנן, שיר של תודה בכינורות ובנבלים ובצלצלים על כל פינה ופינה ועל כל אבן גדולה של ירושלים. ואיזה מזמורים היו אומרים שם? שרוצים להרחיב את ירושלים, להרחיב את העזרה. פעם העזרה הייתה רק עזרת ישראל. הוסיפו לעזרת נשים, נכון? זו הוספה. בית שני היה יותר גדול מבית ראשון. הוסיפו. הרחיבו את גבולת ירושלים. איך מרחיבים את גבולת ירושלים? רוצים להרחיב את קירת משה, איך מרחיבים את זה? אז יש את הנועל הזה, ככה עושים את זה, נכון? איך עושים את זה? בשיר ובתודה, אומרת הגמרא, 3 מזמורים אומרים שם. אחד זה מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, השני זה יושב בסתר עליון, והשלישי זה מזמור דוד לברכו מפני אבשלום בנו. אומר שם רש"י, למה זה? לפי שהיו הנוכרים בימי תחילת ימי בית שני מתלוצצים ביהודים שבנו את ירושלים, היו מנסים להחליש אותם במלחמה פסיכולוגית. מתלוצצים, צוחקים עליהם. כך היה סמלת אחורני, והיא כאשר שמע סמלת כי אנחנו בונים את החומה, ואיחר לו, ואיחס הרבה, ואלעג על היהודים.
ויאמר לפני אחיו וחיל שומרון, ויאמר, מה היהודים האומללים האלה עושים? היעזבו להם, היזבחו, היחלו ביום, היחלו את האבנים השרופות, צחקו על היהודים כדי שלא יבנו את ירושלים. זה היה בזמן בית שני. כן? אומר רש"י, בגלל זה אתה אומר את המזמורים האלה. כל המזמורים האלה, שלושת המזמורים שעוסקים בהרחבת גבולות ירושלים, מדברים כנגד אלה שמתנגדים לירושלים. נדמה לכם שאובמה המציא אותו בדור שלנו? לא. לא. פעם קראתי שכל פעם שראש העיר, ראש הממשלה רוצה לבנות איזה שכונה בירושלים, אובמה מתקשר אליו, מה אתה בונה שכונה בירושלים? וזה לא טוב, זה יזיק, זה יעשה מלחמת עולם שלישית. תבנה פה איזה מרפסת, תהיה מלחמת עולם שלישית. תבנה פה איזה שכונה, מלחמת עולם שלישית. תגלו איזה בית בירושלים, מלחמת עולם שלישית. כן, כמו, זה לא חדש, הוא לא הראשון. אז זה היה לפניו גם בבני בית שני. אומר רש"י, למה תקנו את שלושת המזמורים האלה? כי כל פעם שאתה רוצה להרחיב את ירושלים, בא לך איזה קוץ כזה. מנסה להראות, להפריע לך. ולשבור את רוחך, ללעוג, להרפות ידיים, להחליש, לעשות לעצור, לכתוב בכתבי שטנה. ככה היה, וכנראה שזה נועל, קבוע. לכן אומרת הגמרא במסכת שבועות, כל פעם שאתה מרחיב את ירושלים, ככה תעשה. כי כל פעם שתרצה להרחיב את ירושלים, יבוא לך קוצים כאלה. ולכן תמיד אתה תגיד, תמיד למזמור של מזמור שיר חנוכת הבית, תמיד תגיד יושב בסתר, תמיד תגיד מזמור לדוד יברכו מפני אבשלום בנו. כי זה גם מבית יפריעו לך, וגם מבחוץ יפריעו לך. ואומר המהר"ל, דבר מעניין, הוא אומר למה כתוב על יושב בסתר, שזה שיר של פגעים ושיר של נגעים, אז הוא אומר, יש דברים שהם רוחניים, ויש דברים שהם גשמיים. יש מזיקים שולטים בגופו, ויש אשר שולטים בנפשו. ומי שקורא אותם שיר של פגעים, הפגע הוא לנפש. ומי שאומר שיר של נגעים, זה הנגע בגוף. אומר, כאשר מישהו מנסה, אז הם מנסים לפגוע בגוף, בנפש, מנסים לפגוע, לכן אנחנו אומרים את השירים האלה, כי השירים האלה, הם מעיפים אותם לכל הרוחות. אז אם אתם רואים שמישהו יש לו אז זה, יגיד שירים, כל הפגעים, כל הנגעים, כל הקוצים האלה ילכו. זה הדרך, זה הדרך, לכן אנחנו אומרים את זה בהדלקת נרות. כי בהדלקת נרות חנוכה, אתה אומר את שני המזמורים האלה, כי המזמורים האלה מרחיקים את כל הפגעים והנגעים. ואנחנו יודעים מהרב עליו השלום, שכשהיו באים אליו אלפים אנשים, אומרים לו, יש פגעים, יש נגעים. ולמה הבעיה? קחו טיפה מהשמן של נרות חנוכה, תמרחו, יהיה בסדר, ויש הרבה סיפורים על ניסים ונפלאות שקרו מהשיריים של השמן של הבנר. למה זה? כי אנחנו רואים, כי הגמרא אומרת, יש איזו סגולה מופלאה בשמן הזה, וכל שכן במצווה עצמה, כל שכן באור עצמו, להגן על כל גבולות הקדושה. יהיה רצון שבאמת נזכה בדבר הזה. הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את ההלכות שקשורות להדלקת נרות שמדליקים בבית כנסת. והרב היה מזכיר תמיד שהנרות שמדליקים בבית כנסת זה נרות שמדליקים אותם כאין מה שהיו מדליקים במקדש. לכן, בשונה ממה שמדליקים בבית, כשאתה מדליק את זה במקום שיהיה פרסום הניסה, בבית כנסת, העיקר הוא שזה יהיה בכותל דרום. אתה לא מדליק את זה בבית כנסת בפתח, בבית כנסת ליד מול המזוזה, כמו שעושים בבית, אלא פה, לכתחילה אתה מדליק את זה בתוך בית הכנסת, ומדליק אותו במקום שבו יהיה פרסום הניסה בתוך בית כנסת. יש שתי שיטות, יש שיטת הרמב״ם, שיטת הרייבד, איך מדליקים את המנורה בבית כנסת מצפון לדרום או מזרח למערב. זאת אומרת, האם הנורה עומדת כמו שזה עומד ככה? ככה זה עמד במקדש, דהיינו בין צפון לדרום, או שמדליקים אותה ככה, בין מזרח למערב. יש לי שתי דעות, מחלוקת הראשונים. הרייבד אומר, סדר התמיד אינו כן, שלפי דעת הרייבד זה היה עומד בצורה כזאת, בין מזרח למערב.
לפי דעת הרמב״ם היה עומד בצורה כזאת. אז השאלה היא, מה אנחנו באמת עושים? שאלתי פעם את הרב, הרב אומר, מכיוון שזה מחלוקת ראשונים, הרמב״ם זה גדול עולם, והרייבד גדול עולם, מה שיותר יהיה פרסום נוסף בבית כנסת, ככה תעשה. כי תמיד זה יהיה כמו שהיה, הרי זה זכר למה שהיה במקדש, זה לא בדיוק כמו המקדש, אז לכן אנחנו עושים את זה באופן שזה יהיה הכי מתאים. זאת אומרת, אנחנו לא מכריעים בנושא הזה כדעת זה או כדעת זה, אלא זה אופן שיהיה הכי פרסום הניסה ככה תעשה. עוד כתוב שמה, שלמה המלך, כשהוא בנה את הבית הראשון, כתוב שמה שהוא עשה 10 מנורות. אומרת הגמרא מסכת מנחות, תנו רבנן, 10 מנורות עשה שלמה, שנאמר, ויעשת מנורות מזהב 10 כמשפט, ויתן בהיכל 5 מימין ו5 משמאל, ואותה מנורה שעשה משה רבנו, ה-11, הייתה מונחת באמצע, כן? 5 מימינה ו5 משמאלה, כך אומרת הגמרא מסכת מנחות, כן? ולכן אנחנו בפועל, מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מדליקים אמנם 10 מנורות בבית כנסת, רק מנורה אחת, אבל מזה למדנו שיש מצווה להרבות כמה שיותר אורה. זאת אומרת, אם שלמה המלך, בבית המקדש, ששם כתוב הכל בכתב מיד השם עליו השכיל, שכל דבר שעושים בבית המקדש זה הכל ממה שנאמר בנבואה, כמו שלמעלה, ככה גם עושים למטה, אם בבית המקדש שלמה המלך ראה להוסיף אור, ולהוסיף במקום מנורה אחת, 11 מנורות, כל שכן אנחנו שיכולים להוסיף, וזה מוסיף והולך, וזה בסדר גמור. מכאן, הרמב״ם, הרב היה שואל שאלה, ומתוך זה גזר הלכה. כתוב שהמלחמה שהייתה בין מתתיהו ובניו לבין היוונים, הייתה בכ"ה כסלו. שבכ"ה כסלו נכנסו היוונים להיכל, ובאותו יום בדיוק, כ"ה כסלו, מצליח יהודה לגבור עליהם ולהיכנס להיכל ולטהר אותו. וכך לשון הרמב״ם, כשגברו ישראל אויביהם ואיבדום, ב-25 יכול להיות כסלו היה, ונכנס להיכל ולא מצאו שם תואר וכו'. כן? אז יש שואלים, אם בכ"ה בכסלו נכנסו יהודה וחייליו למקדש, אז לא הספיקו להדליק נרות, נרות במקדש, נכון? הדלקת נרות זה בלילה, בערב לפני, נכון? הנרות של כ"ה כסלו, מדליקים אותם בערב, אז למה אתה מתחיל להדליק נרות חנוכה בכ"ה כסלו ולא בכ"ו כסלו? הרי בכ"ה כסלו לא הספיקו להדליק. אם אתה אומר, כשגברו על אויביהם וניצחום, ב-25 לכסלו היה, אז למה אתה, אז אומר הרב, כמה תירוצים? או תירוץ אחד היה שהם גברו עליהם בליל כ"ה כסלו, והם הדליקו בחצות לילה, או יותר מאוחר, שהיה כל לילה כשר. או הוא אומר, לדעת הרמב״ם, מדליקים נרות גם בלילה וגם ביום. ולכן, אומר הרב, יש מצווה להדליק נרות בבית כנסת, גם ביום, לא רק בלילה. בבית אין מצווה כזאת, אבל בבית כנסת יש מצווה להדליק, לא, בלי ברכה אומנם, אבל ככה נהוג גם פה וגם בהרבה מקומות אחרים, להדליק נרות בבוקר, בשחרית. למה? כי לפי דעת הרמב״ם, בבית המקדש היו מדליקים נרות גם בלילה וגם בבוקר. אז גם אתה תדליק נרות גם בלילה וגם בבוקר, ואז הזיכרון, גם באופן הזה, כשאדם בא לבית כנסת, רואה את הנרות דלוקים, אז הוא כבר לא שוכח על הניסים, הוא כבר יש לו זיכרון הנס, הוא גם הלל אומר אותו יותר בשמחה. ולכן זה המעלה שיש לו. הרב תמיד היה רגיל להזכיר את הרמב"ן שאומר שכל נרות חנוכה זה המשך לנרות המקדש. הוא אומר, בגלל ההלכה הזאת, בגלל מה שהרמב"ן כותב, יש הלכה שאומרת, כך אומר השולחן ערוך, הנותר ביום השמיני מן השמן הצריך להדלקה, עושה לו מדורה ושורפו בפני עצמו, שהרי הוקצה למצוותו. ועוד הוא מוסיף ואומר, ואם יתערב בשמן אחר ואין 60 לבטלו,
יש מי שאומר שאין להוסיף עליו כדי לבטלו. זאת אומרת, התערב ליטר שמן משאריות נרות חנוכה, ב-59 ליטר של שמן זית, זך, קטית, אתה לא יכול להוסיף עוד ליטר כדי שיהיה בטל ב-60. למה כל כך החמירו בנרות של חנוכה, בשמן של נרות חנוכה שלא נוצל, למה כל כך החמירו? כך כותב הר"ן, מה ישנה חנוכה מסוכות? שהרי בעצי סוכה ונועי סוכה אסור להשתמש תוך השבעת ימי החג, אפילו לא כיסם לחסות פה שיניו, אבל אחרי החג מותר לך להשתמש בכל הקישוטים ובכל הסכך וכו', ואתה יכול אפילו לשרוף את העצים, ולמה בחנוכה אסור אפילו ביום השמיני להשתמש? כבר עבר החג, חלס. למה החמירו במצווה דרבנן, בשאריות מצווה דרבנן, יותר משאריות מצווה דאורייתא? בשאריות של סכך שזה מצוות עשה דאורייתא, אתה אומר עבר החג מותרים, בשאריות של שמן שזה מצווה מדרבנן, אתה אומר עבר החג הם אסורים. כן? אומר דעתנו, דען, כן? אומר שאדם שם שמן בתוך הצלוחית, דעתו, שאין אדם מצפה מתי יכלה נרו. אבל הוא אומר, יש גם בדבר הזה, עשו בו מעין נרות של מקדש. שיש בנרות האלה של חנוכה, מעין נרות של מקדש. לכן אנחנו רגילים לומר, לשיר אפילו, להתלהב מהרעיון ולומר, הנרות האלו קודש הם, כיוון שהם זכר לנרות ולשמן של היכל, אסורות הן בהנאה כל עיקר. ולכן חכמים קבעו להם דין תשמישה קדושה, מפני שהוא זכר לשמן של קודש. עד כדי כך. זאת אומרת, חכמים רצו להגיד לך, זה לא רק איזה דרשה שכותב הרמב"ן, שזה נחמה שאמרו לאהרון הכהן, אלא זה ממש, זה ממש שמן של קודש. אנחנו את כל ההלכות האלה מזכירים, כי כמו שאמרנו בתחילה, הרב היה אומר מצווה לספר על הניסים שהיו בחנוכה, ואנחנו זוכרים בתור ילדים שכשהיינו, הרב היה מדליק את הנרות, נרות החנוכיה, היה אחר כך אוסף אותנו בתור ילדים, סופגניות וסיפורים, מה שכל מיני סיפרתי לכם עכשיו, מאיפה שמעתי? ממנו שמעתי. הוא סיפר לנו, והרחיב, כי חביבה המצווה, חביבה מצוות חנוכה, ומצווה להוסיף ולספר את הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אני אומר את הדברים האלה, כי אנחנו יודעים שכשמספרים את ניסי השם יתברך, הקדוש ברוך הוא מזכה אותנו לעוד ועוד ניסים. והניסים האלה של חנוכה, אומר רבי יוסף קארו במגיד משרים, כמו שנאמר על פורים, שפורים לא בטל, כך כותב רבי יוסף קארו במגיד משרים, בשם המגיד, הוא אומר לו, כל החגים בטלים, חנוכה לא בטל. לא פורים ולא חנוכה. לא בטלים, למה? מכיוון שהנס זה כל כך חביב, כל כך חביב, כל כך עם ישראל מסר עליו נפש, לכן הנס הזה לא מתבטל. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, כולנו, לראות את אור המנורה, בית המקדש, מאיר לנו וכל ישראל, אמן ואמן. ערב טוב לכולם, רק לפני הקדיש, נודיע שבעזרת השם, בשבוע הבא, יתקיים כנס מיוחד, כנס רבני מיוחד של איגוד רבני הקהילות, בנשיאות הרב באילת. השיעור יועבר בשידור חי, מאילת, גם ברשת מורשת, גם בערוץ 7, גם ביוטיוב, כולם מוזמנים. השיעור יתקיים למי שיגיע לאילת, במלון בי יוניק, באילת, כרגיל בשעה 8, כאן יוקרן גם השיעור בעזרת השם, כאן בבית הכנסת, הציבור מוזמן להאזין כל שבוע, גם דרך היוטיוב, ניתן לחפש הרב שמואל אליהו ביוטיוב, ניתן לראות שם כל שבוע את השיעור בשידור חי, ותפילת הלל מיוחדת עם כלי נגינה תתקיים באילת גם, בהשתתפות הרב כמובן, ביום רביעי בתפילת ותיקין, במלון בי קלאב, הציבור מוזמן, ערב טוב. רבי חנינה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפרח, רבי להם תורן שוט שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויעדיר, יתגדל ויעדיר.
חי ברעי, סתקה משולשת, ברוך אתה, אדוני, ברוך אתה, כל נהיה ברוך. הוא במוח, במשפחה של שמונה, שהאב והבת חלו במחלה, עוד אברך, במשיקה של הגוף רפואת שיניים, תמיד לכם הוא כאן טוב. Kim Kuba. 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 K